בוקר טוב חברים, אנחנו נמצאים בדאונטאון פורט וורת' באירוע של הטארנט קאונטי, זאת אומרת זה המחוז שאנחנו נמצאים פה כרגע. זה אירוע של כל הפורקלוזרים, זה קוראים כאן בחודש על המגזר הסיטי הול. כל אנשים שבאים לראות את המכרזים שיש פה, יש נכסים מאוד מאוד מעניינים, אבל אנחנו עוד חדשים בתחום, אז אנחנו עוד לא באמת נקנה שום נכס היום, רק נלך לראות איך זה עובד. טוב, אז אנחנו ממש נמצאים לפני כמה דקות לפני תחילת האירוע. בגדול, מה שאפשר לראות פה זה הולכים להיות כמה סוגים של מחירות. יש מחירה ברמת ה-city, המחוז, סליחה, שזה בעצם אומר שמוכרים בתים שאנשים היו חייבים עליהם מיסים, כלומר כמו ארנונה, מי שלא שילם ארנונה, בעצם נותנים לו איזה גבול מסוים, עד אתמול בלילה היה מותר להם לשלם, ואם הבן אדם לא משלם, הנכס מעוקל ומוצא פה למחירה. יש פה עוד נכסים שהם בעצם נכסים מעוקלים של הבנק, שנמצאים שם בדוכן אחר, שזה גם אותו סיפור, בדרך כלל עם סיפור של משכנתא, בית שלא שילם את המשכנתא שלו לבנק, אחרי כמה עזרות וכמה עניינים, הוא היה צריך לשלם את זה עד אתמול בלילה, ואם הוא לא שילם, זה עכשיו נמצא פה למחירה. ועוד מעט התחיל כל הטירוף וכל הבלגן. אנשים מאוד מאוד מתרגשים מהסיפור הזה, זה כאילו, זה הרבה כיף. אנחנו כאן שוב כדי ללמוד, אנחנו לא קונים כלום, אבל בואו נראה מה יהיה. אז אנחנו רואים פה, יש פה חברות שממש עושות את מעקדות את כל הנכסים, זה שתי החברות פה בנקראות auction.com ויש פה עוד רודיז, אז זה בעצם חברות שמרכזות את כל הנכסים, מספקות מידע עליהם, כי הרבה פה בעניין של המחירות זה שמוכרים את הנכסים ואין עליך שום מידע על הנכס, וזה בעצם יש מהחברות לנסות לעזור לך. כל האנשים פה מאחוריי זה הדוכן של של המיסים, של המחירות מיסים. כדי לקנות פה נכס, אתה חייב קודם ללכת לעירייה ולוודא שאין שום מיסים מסוג אחר. ואם שאנחנו נתקדם... פה אנחנו... זה הנכסים שנמכרים מהבנק, מהמשכנתא. היי, מה זה, אדוני? הבחור המקסים הזה מוכר נכסים מהבנק. ופה זו עוד חברה שכאילו מרכזת נכסים אצלה, עוד מעט אנחנו מתחילים. אז אפשר לראות שרוב האנשים שנמצאים פה הם בדוכן של הנכסים. אחת הסיבות שזה בעצם הקנייה הכי בטוחה. למה? כי יש עדיפויות לשיעבודים שונים, כלומר אם השיעבוד הוא מהבנק או מהמחוז, העדיפות היא לשיעבוד של המחוז. וזה בעצם מה שאומר שזה הקנייה הכי בטוחה. כי בעצם ברגע מה המחוז רוצה? המחוז רוצה שתשלמו את המיסים על הבית. בעל הבית לא שילם את המיסים, ולכן הוא מציע את המחירה הזאת, וכל מי שבעצם קונה את הבית הולך לשלם את המיסים. בגלל שזה השיבוד ברמה הגבוהה ביותר, זה כביכול מכל הקניות שיש לנו פה, זה הקנייה הבטוחה ביותר. יש עוד סוג של קנייה שהיא מהבנק, ויש, אבל, או מהחברות של הפורקלוז'רס פה, אבל בנכסים האלה, שהשיעבוד הוא לא על המיסים, יש רמות שונות של שיעבודים, ואז יכול להיות שמה שיקרה זה שתשלמו בפועל על שיעבוד אחד, אבל הוא ברמת הדירוג שלו הוא נמוך משיעבוד אחר, ובפועל הנכס עדיין יהיה חייב עוד הרבה כסף. ולכן עם כל הנכסים האחרים זה יותר מסוכן, לכן את מרבית האנשים תראו באוהל המרכזי עושים קניות של טאקס. אז הרישום נגמר, ועכשיו הבחור שמן שכזה מתחיל לקרוא את הנכסים, ובגדול... I'm going to read the ones that are going to sale because there's been more withdrawn than are actually going to sale.
אז הוא עכשיו מקריא את החוקים, הוא אומר שיש הרבה נכסים שהיו בהתחלה אבל הם כבר לא רלוונטיים כי הלקוחות כבר שילמו את השיעבוד שהיה להם. עכשיו מסביר את כל התקנות של העובדים, שהכל צריך להיות מזומן, צריך להראות מסמכים שמוכיחים שאין לך שום שיעבודים בעצמך. אני מקריא, זה לא לפי הכתובת, אלא לפי לוט נאמבר. ופה יש עכשיו עוד מחירה של נכס. הם בעצם באים לעמוד על המדרגות ומוכרים את הנכסים. First, a deed of trust with security agreement and assignment of rents and leases, dated as of February 4, 2014, recorded in the real property records of Tarrant County, Texas, on the county clerk's file number D 214-02-4685. ויש לנו פה את הבחור שצועק. פה אנחנו רואים עכשיו את המחירה של הבנק, זה גם מאוד מסוכן. פה צריך להבין בעצם שלא רק שיש לנו שיעבוד משכנתה, אלא צריך להבין איזה עוד שיעבודים יכול להיות שיש. הרבה מהנכסים שנמכרים דרך הבחור הזה, בסוף הבנק קונה אותם בחזרה. היתרון שהוא קונה את המחזרה עם בערך 20% ריבית. כלומר, אם קנינו נכס שחצי שנה מהיום לפני שהשתחרר השיעבוד הרשמי, לא היינו מתחילים עבודה עליו, היינו מחכים את הזמן הזה. ואם בסוף הבנק קונה את הבית בחזרה מאיתנו, משלם לנו 20% ריבית על הבית. יש לנו כל מיני עמדות של מכירה. זה ממש טירוף, ממש צריך לדעת מראש לאן הולכים. פה יש לנו עוד מכירה. רואים, הכל שוק. צועקים עכשיו את הנכס. Hi, ladies and gentlemen, 1216 Shandell Street, Fort Worth, thanks for an authorized open bidding at $36,501.54. Now here, $40,000. Anybody get 40? Anybody get 40? Up above 40? Anybody get 37,000? $37,000. That's 37. 38. Anybody get 8? 8. Anybody get 8? Show me your number. 37. 38. Show me your number. 37. 38. הוא משלהב פה את כולם. מה קורה פה? אני לא מצליח לעקוב. מתי שהוא מישהו יזכה? $56,000. Any further bids? $56,000. $56,000.
57,000. כמובן שכל מי שיודע לקנות פה זה חבר'ה מהמזרח התיכון או מהמזרח. אחת המסקנות שעולות לי פה מהזמן הלא ארוך שלי, שמה שרואים הבדל, נכסים הנמוכים, מלא תחרות, טירוף, וזה, כאילו מעלים את המחירים, נכס מתחיל ב-$20,000, עולה ל-$100,000, אבל הנכסים העיקריים שמתחילים ב-70, 80, 90, זה לא באמת יקר, פשוט אנשים נעלם את המזומן הזה, אז הם לא יודעים בכלל איך להתמודד עם זה, ואין כמעט בידים. השסקנה, להגיע לפה עם כוונה לקנות נכסים יותר יקרים. כי פשוט יש יתרון ענק. Block 2, Oakwood Heights in the city of Fort Worth, Tarrant County, Court of Demand, Flint, there, Court of Volume 388, page 16, Black Verdict, Tarrant County. On behalf of the note holder, open the bidding. $96,000 even. $96,000 even. No nickels or quarters or dollars on top of that. That's the whole amount. $96,000. Any further bids? Going once? Going twice? Sold the bank. כלומר, אף אחד לא הציע על הבית, שוב, כי זה היה יקר, אז הנכס נמכר אוטומטית חזרה לבנק. המחיר התחלתי זה המחיר שבו הבנק מוכן לקנות את הנכס בחזרה. זאת חברה מסחרית, ולכן יש להם את כל את החולצות ואת הבחור שיודע לעשות את זה יותר יפה מכולם. אבל גם צריך כנראה לזכור שמי שמשלם על זה בניגוד לטקס, התחירות של הטקס, שהיו יותר, פחות יותר משעממות, אז צריך גם להבין שכנראה הם יודעים משהו והם לוקחים איזה נתח, משהו על העסקה שהמקום הרגיל לא לוקח, אז יש פה אקסטרה של סיכון. כמו שאתם רואים, הבחור פה הרבה פחות גרנדיוזי והוא מדבר נורא חלש. הוא בעצם עורך דין, כל התפקיד שלו זה לבוא ולהקריא את הנכס וללכת הביתה. הוא לא מעניין אותו אם קונים או לא קונים, הוא מקבל כסף על זה שהוא פה. זה למה הוא בא ומדבר חלש, ואף אחד לא מתייחס אליו כמעט. בפועל זה גם פה יכול להיות, יש הזדמנות למצוא למצוא נכסים. הוא חייב לעמוד על המדרגות, זה החוק בטקסס, זה קצת מצחיק. אהלן חברים, אז חזרנו כבר הביתה. זה היה באמת חוויה מעניינת ומלמדת על איך קונים נכסים מעוקלים. שוב, זה תחום מאוד מסובך. צריך כמה שיותר ידע ולבוא עם נכסים, רשימה של נכסים שאתה מוכן לקנות, עם המזומן ביד ועם מזומן גם מספיק כדי, אתה יודע, כמה שאתם מוכנים להציע פר כל בית, מראש. לבוא עם צ'ק, קשירס צ'ק, כי אנחנו צריכים לשלם הכל שם תוך שעה, אחרת זה חוזר חזרה. וזהו, צריך לבוא עם רשימה מסודרת. אנחנו חודש הבא כבר כנראה נלך לקנות, כבר יש התעניינות מצד משקיעים, אז אם גם אתם מתעניינים ורוצים לשמוע על זה עוד ולדעת על זה עוד, אז בבקשה תפנו אלינו, ושוב, זה יקרה פעם בחודש, אנחנו נלך ואנחנו נלמד, אז זאת תמשיך להיות חוויה מעניינת. אז תודה שצפיתם.